אף אחד לא רואה אותה. כן, עשי שקשור כאן. אמא, את יכולה להפיץ לי לים? בובי, אתה בא לים? לא, אחי, גלים ואין ים. תגיד לי מה, אתה לא שפוי? אני אין לך אחי, הלכתי לכיכר של יד הים, ואין אין ים, אין גלים. טוב, טוב, ביי. אמא, אני באה.